הסרטון הראשון שלי שאני עושה דרך תוכנת צילום מסך. באמת פה במגיב והמיינקראפט לא מגיב. הנה מגיב. עוד שנייה רציתי להוציא. אוקיי, בואו נלך לזה שיהיה. אוקיי, בואו נראה. מוריד שטח. הנה. אז זה לא המקום שאני הכי ממליץ עליו, אבל לא בסדר. מה נגיד? זה לא משהו כזה גדול, אבל אפשר להסתדר עם זה איכשהו. אוקיי, אני אנסה עולם אחר. אוקיי, אני אנסה את העולם הזה. זה סוג של עולם כזה, יש פה סירה. אוקיי, נרד. וואו, ראיתי פה כבר כאילו, על בטוח ראיתי. לא אומר שזה. אני גם לא יצרתי את זה. אני יצרתי את זה. יכול להיות לא נכון רואי. יכול להיות שבסוף הסרטון, ממש שהגיע הסוף לסרטון, אני אראה לכם איך אני בדיוק זה. אני אראה לכם את המקום שעשיתי. אוקיי, חזרתי. לפי המשחק התקוע חזרתי. זה לא שזה כל כך משנה משהו, פשוט בגלל האמת שאני מצלם דרך סנגית. יכולתי לצלם דרך ג'ינג, ואז זה לגמרי היה מוזר. המשחק זה לא קשור לזה. נראה לי אני אראה לכם קטע שעשיתי בג'ינג בסוף הסרטון. אני אראה גם איך אני פותח את ג'ינג. נכנסתי למים ולא ראיתי איך אני נכנס. איך זה בכלל יכול להיות? אוף, אני מתחת למים. יש. דעתשים זה כבד. נו באמת, נתקע לי המשחק. תרד. הופה. בוא נלך לפה. שלום חזר זירוש קטן. נראה לי אני אראה מפות, ואני אראה גם איפה אני הורדתי את המפות האלה, אז אתם תוכלו גם להוריד מפות. לא נראה לי שאני אתן את הסקייפ. אולי.
אבל את האתר הרגיל שלי אני על בטוח אתן, ונראה לי שדווקא פה אני אעלה יותר סרטונים. גם אם אתם רוצים לדעת סרטון שיכול להיות שאני אעלה בהכרחה, לא שכאילו זה, אבל זה אחות של חבר והנה התנדע לי. מה זה אכפת לי? בסרטון ההוא אני דווקא די משתתף, אני לא מצלם. אני לא צלם. לי גם בהתחלה הוא רצה לעשות סרטון, אז הוא אמר לא עושים. זה קצת מוזר. אין לי מושג איך קוראים למוד הזה שאני משתמש איתו. אני לא יודעת למה, אבל פתאום עלה לי במוח סרטון שראיתי ואמר שלא פתאום תתפלאו וכאילו זה. מה אני יכול, זה בעצם עוד אני רוצה ליצור משהו. אני לא אומר להירשם, אני לא אחד הזה שרוצה לייקים. אני רוצה לייקים, אבל אני עושה את זה לרוב בשביל כיף. אני לא בטוח שאני יכול השפעה. והנה סירה! לא ראיתי אותה. זה שתיים דקות. הדבר הזה עומד פה 3 חודשים. הוא לא זז. אני רציני. הוא עומד פה 3 חודשים. אני אראה לכם אחר כך עוד סרטון. בפעם הבאה, אם אתם תרצו ואם תגידו לי שכן, אז אני אעשה גם חלק שאנחנו גם נעבור לידו, אם תרצו. אם יהיה איזשהו ביקוש, אז אני אנסה לתקן את כל הקטע של המודים, כי זה קצת הלך לי כל הקטע. וגם זה לא משנה על איזה תוכנת צילום אתה מצלם, אבל לפחות זה יותר טוב מג'ין, כי ג'ין זה לגמרי מתקע את המאיקרו. בגלל זה גם ניסיתי והתאמצתי ולקחתי אחד, נכנסתי גם אחרת. כאילו שג'ין, נראה לי אני אצלם גם עם ג'ין וגם עם סנגית, זה מאותו היוצר. אל תגידו שאני כזה לא זה, יכול להיות אני גם יראה סרטון. נו, מה קרה? רגע, אני מבקש ממני משהו, אני אעצור ואני חוזר עוד מעט. אז לא, אני אסיים כבר את הסרטון. רגע, אני אראה כמה כבר צילמתי.